בוקר טוב, קלי. הצבעונים נראים מעולה. האם אי פעם תהיתם איך הכלבה שלכם חווה את העולם? הנה מה שהיא רואה. לא ממש מעניין. אבל מה שהיא מריחה זה סיפור שונה לחלוטין. וזה מתחיל עם האף המפותח להפליא שלה. כשהכלבה שלכם מרגישה אוויר צח, החלק החיצוני הלך והספוגי של האף שלה עוזר לקלוט את כל הריחות שהרוח נושאת. היכולת להריח בנפרד באמצעות כל נחיר עוזרת לקבוע את כיוון מקור הריח, כך שברגעים הראשונים של הריחוח, הכלבה מתחילה להיות מודעת לא רק לסוג הדברים שהיא מריחה, אלא גם למיקום שלהם. כשאוויר נכנס לאף, כפל קטן של רקמה מחלק אותו לשני כפלים נפרדים, אחד לנשימה ואחד רק להערכה. זרם האוויר השני נכנס לאזור מלא בתאים קולטי ריח מיוחדים ביותר. כמה מאות מיליונים מהם בהשוואה לחמישה מיליון שיש לנו. ובניגוד לדרך המגושמת שלנו לנשום פנימה והחוצה דרך אותו המעבר, כלבים נושפים דרך חרחים בצידי האף שלהם, וכך יוצרים מערבולות של אוויר שעוזרות למשוך מולקולות ריח חדשות ומאפשרות לריכוזי ריחות להצטבר במהלך ריחוכים מרובים. אבל כל הארכיטקטורה המרשימה הזו באף לא הייתה עוזרת בלי משהו שיעבד את כמויות המידע שהאף אוגר. ומסתבר שמערכת חוש הריח שמטרתה לאבד ריחות, תופסת הרבה יותר נפח מוח יחסי בכלבים מאשר בבני אדם. כל זה מאפשר לכלבים להבחין ולזכור מספר עצום של ריחות ספציפיים, בריכוזים קטנים פי מאה מיליון ממה שהאף שלנו יכול לזהות. אם אתם יכולים להריח התזה של בושם בחדר קטן, לכלב לא תהיה בעיה להריח את זה באצטדיון סגור, ולהבדיל בין הרכיבים של הבושם. ולכל הדברים ברחוב, כל אדם או מכונית שעוברים, כל התכולה של הפח של השכנים, כל סוג של עץ וכל הציפורים והחרקים שיש בתוכו, לכולם יש פרופיל ריח ייחודי שאומר לכלב שלכם מה הוא, איפה הוא ובאיזה כיוון הוא נע. חוץ מלהיות הרבה יותר חזק משלנו, חוש הריח של כלבים יכול לזהות דברים שלא נראים בכלל לעין. מערכת חוש ריח שלמה נפרדת, שנקראת איבר יעקובסון ונמצאת מעל תקרת הפה, מזהה את ההורמונים שכל בעלי החיים, כולל בני אדם, משחררים בטבעיות. זה מאפשר לכלבים לזהות בני זוג פוטנציאליים, או להבדיל בין חיות ידידותיות לעוינות. זה מתריע להם על המצבים הרגשיים שלנו, וזה אפילו יכול להגיד להם כשמישהי בהיריון או כשמישהו חולה. מכיוון שחוש הריח קדמוני יותר משאר החושים, הוא עוקף את התלמוס ומתחבר ישירות למבנה המוח המקושרים לרגשות ולאינסטינקטים. לכן אנחנו אולי אפילו יכולים להגיד שהתפיסה של כלבים יותר מיידית ואינטואיטיבית משלנו. אבל הדבר הכי מדהים בנוגע לאף של הכלב שלכם זה שהוא יכול לנוע בזמן. העבר מופיע בעקבות שנשארו על ידי עוברי אורח, ובחום של מכונית שחנתה לאחרונה, שכוללות את השאריות של איפה הייתם ומה עשיתם לאחרונה. סימני דרך כמו ברזי כיבוי ועצים הם לוחות מודעות ארומטיים, שנושאים מודעות של מי שהיה לידם, מה הם אכלו ואיך הם מרגישים. והעתיד הוא ברוח שמתריעה לכלב על משהו או מישהו שמתקרב, הרבה לפני שאתם רואים אותו. כשאנחנו רואים או שומעים משהו ברגע נתון, כלבים מריחים סיפור שלם, מההתחלה ועד הסוף. בכמה מהדוגמאות הכי טובות לשיתוף פעולה בין אדם לכלבים, כלבים עוזרים לנו באמצעות שיתוף הסיפורים הללו ותגובה עליהם. הם יכולים להגיב בנעימות לאנשים במצוקה או בתוקפנות לאיומים, מכיוון שלחץ וכעס מתבטאים כענן של הורמונים שמוכרים לאף של הכלבים. בעזרת אימונים מתאימים, הם יכולים אפילו להתריע על איומים בלתי נראים. החל מפצצות ועד לסרטן. מסתבר שהחבר הכי טוב של בני האדם לא חווה את אותם הדברים כמונו, אלא יש לו אף מופלא שמגלה עולם שונה לחלוטין מעבר לעינינו. אם אתם אוהבים ללמוד, הרשמו לערוץ שלנו. מדי שבוע אנו מפרסמים סרטונים חדשים על כל דבר, החל מההיסטוריה של העולם דרך עיניהם של חתולים ועד לפיתוח יכולת ההקשבה. המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.